שמעתם אותם אחד אחד, וגם ביחד, הם זמרים מדהימים, ואני יכול לספר לכם שהם גם אנשים מדהימים, כי לשיר ככה בקבוצה, גם זמרים מאוד טובים לא יודעים לעשות את זה, והם באמת חברים מדהימים. אנחנו עם הרכב הזה כבר 25 שנה, ויש פה מישהי אחד שאיתנו מההתחלה, אם תדעו מי זאת, אתם נעשה איזה סקר בסוף זה. חוץ ממני. חוץ ממני, כן. וככה, אז אנחנו נתחיל משמאל לימין, ומימין לשמאל, אז יש לנו פה את זמר הבאס עידן ששון! בטנור יש לנו את עופר לזר כהן! באלט וגם בטנור מג'נגלת יעל טאוב, רבותיי. יש לנו באלט את קרן פז. מימינה בסופרן יש לנו את חן ימין. בסופרן יש לנו גם את ליאור קודמן. ליאור החנוקוגלו גונזלס, רבותיי. יש לנו פה בקלידים ובשירה עושה קסמים ורוק'נ'רול, שי פורטוגלי. בבאס יש לנו פה חבר שכשחזרנו לארץ, הכרנו בבוסטון דרך אגב, וכשחזרנו לארץ בשנת 91 הוא ניגן איתנו וכתב איתנו והקליט איתנו את האלבום הראשון שלנו, ומאז מתי שאנחנו קוראים לו הוא מגיע ומנגן עם המון אהבה, הוא נגן מאוד מאוד ורסטילי, הוא מנגן גם בתזמורות סימפוניות, הוא מנגן גם קונטרבאס, הוא מנגן בס, הוא מנגן גם מזרחי, הוא מנגן הקלטות, הוא עושה את הכל באהבה מאוד גדולה. ערן זילברברג. אני רוצה להודות ליותם שנהב על התאורה, שהוא גיבור מאחד התרבות, לנדב ירקוני, הסאונדמן האחד והיחיד. אני רוצה להודות למנכ"ל המקום הזה, שוקי פרידמן, שראה אותנו ואמר, אני רוצה אתכם פה להרים את המקום הזה ולהפוך אותו למשכן הגוספל הבינלאומי, והמקום הזה הופך להיות מרכז הגוספל. תעקבו אחרינו רבותיי, הולך להיות גוספל 24/7. מי עוד לא הצגתי? רוב הזמן את אשתי. תדעו לכם, לנגן ולתופף זה לא דבר נפוץ, ושנשים מתופפות זה בכלל לא דבר נפוץ, ולעשות את זה ביחד וגם להכין השפלאו זה דבר שהוא צריך קואורדינציה ומוזיקליות יוצא דופן, ואיריס עושה את זה בצורה מעוררת השראה. איריס פורטוגלי. ויש אבא להרכב הזה, אחד שאוסף את הקטעים, כותב את העיבודים, את הקולות המדהימים האלה.